איך מטפלים בדיכאון? מהי השיטת טיפול הכי מתאימה לדיכאון? מה עושים במצב של דיכאון? איזה טיפולים יש לדיכאון? איך פותרים דיכאון? איך יוצאים מדיכאון? בסרטון הזה אני הולכת לדבר על הטיפול שיכול לעזור לכם בדיכאון, איך אתם יודעים לאיזה שיטת טיפול לפנות. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדות, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על הטיפול בדיכאון, איך מטפלים בדיכאון, איך אנחנו יודעים למי לפנות, איזה שיטות, מה הטיפול בדיכאון. אז קודם כל צריך להבין שדיכאון יכול להיגרם מכמה דברים. דבר ראשון, בדרך כלל מומלץ בדיכאון לפנות לטיפולי שיחות, פסיכותרפיה. בעצם לדבר, דיכאון בדרך כלל יושב על העבר. ולכן, בדרך כלל בטיפולי שיחות ובפסיכותרפיה חוזרים לעבר, פותחים כל מיני פצעי ילדות, כל מיני טראומות ילדות, מבינים בעצם על מה הדיכאון יושב. כי בדרך כלל הדיכאון יושב על הפער בין התפיסה שחשבתי שאני אהיה היום, מה שיהיה איתי היום, בין איך שתפסתי את עצמי, לבין מה שקורה איתי, ובדרך כלל זה יושב על דברים שקרו בעבר. אם לא היה קורה כך וכך בעבר, אז היום הייתי כך וכך. אם לא הייתי עושה את זה ואת זה, אז היום הייתי זה וזה. והפער הזה בין איפה שרציתי להיות לבין איפה שאני באמת. אז הרבה פעמים זה יוצר דיכאון. אבל לא רק, יש עוד כל מיני גורמים וצריך להבין אותם. עוד דבר שיכול לגרום לדיכאון זה חוסר איזון הורמונלי, בעיקר אצל נשים או בגיל המעבר, יכול לקרות גם בגיל הפוריות, ויכול לקרות גם בזמן הריון או אחרי הלידה. במידה ואתן נשים חוות דיכאון, בבקשה לפנות לרופא או רופא נשים, לבדוק איזון הורמונלי. חוסר איזון הורמונלי יכול להכניס לדיכאון, והפתרון במצב כזה זה פשוט ליצור איזון הורמונלי. יכול להיות שתקבלו תוספי תזונה, יכול להיות שתקבלו איזשהם כדורים מסוימים, איזשהו טיפול, בעצם לאזן את עצמכם הורמונלית. אגב, גם מחסור בוויטמין D גורם לדיכאון, אז תבדקו גם את העניין הזה של הוויטמין D. דבר נוסף שיכול לגרום לדיכאון זה אי עשייה, זאת אומרת לא להיות בתנועה ספורטיבית. שאנחנו עושים ספורט, זה מאוד חשוב, בעצם יותר פעילות אירובית, שאנחנו אמורים לעשות את זה ביום יום שלנו באופן טבעי, הליכה, ללכת, לזוז, לנוע, זה מייצר כל מיני חומרים במוח מאוד חשובים שאנחנו צריכים אותם. כשאנחנו לא עושים שום פעילות ספורטיבית, שאגב זה בעיקר מה שקרה בזמן הקורונה, בגלל זה הרבה אנשים שקעו בדיכאון, כשאנחנו לא עושים שום פעילות ספורטיבית, אנחנו לא נמצאים בתנועה ואנחנו נמצאים הרבה בלחץ. זה ממש עושה את הדבר הכי לא טוב שיש למוח שלנו, כי בעצם אנחנו לא משחררים את החומרים האלה שהמוח שלנו צריך. בזמן פעילות ספורטיבית המוח משחרר כל מיני אנדרופינים וסרוטונין, באמת חומרים טובים שאנחנו רוצים שישתחררו לנו במוח, ובמקום זה אנחנו כל הזמן בלחץ, שלחץ משחרר חומרים לא טובים שאנחנו לא רוצים. לחץ זה לא דבר רע בכללי, זאת אומרת, לא לחשוב שלחץ, אוי ואבוי, כל פעם שאני בלחץ אני הורס לעצמי את המוח, זה לא זה, אבל כשאנחנו כל הזמן בלחץ, יש הרבה לחץ, ואנחנו לא עושים פעילות ספורטיבית, מה שקורה, יש לנו חלק בחיינו הבוגרים, המוח שלנו לא מתפתח יותר, זאת אומרת, יש לנו רק חלק אחד קטן במוח שהוא היחידי שמייצר עוד תאים, ואנחנו צריכים אותו שימשיך לייצר עוד תאים, וכשאנחנו בלחץ, אז זה פוגע בכמות ייצור התאים, אנחנו מייצרים פחות תאים, וכשאנחנו לא עושים פעילות ספורטיבית, כשאנחנו בפעילות ספורטיבית, זה עוזר לייצר יותר תאים. אז אנחנו רוצים ככה ליצור איזון, אנחנו רוצים לייצר יותר מהתאים האלו, כי זה גם מכריע על הרגשות שלנו, זה מה שגורם לנו להרגיש את השמחה, את ההתרגשות, את המוטיבציה וכל זה. ולכן, אם אתם לא עושים שום פעילות ספורטיבית, אתם לא נמצאים בתנועה, אתם רוב הזמן בישיבה, נגיד אתם עובדים במשרד, אתם רוב הזמן בישיבה, רוב הזמן במנוחה, ואתם הרבה בלחץ, מה יהיה? אני צריך לשלם משכנתה, אני מחפש עבודה, כל הדבר הזה זה עסק לא טוב, וזה יכול להכניס לדיכאון. אם כבר דיברנו על החלק הזה במוח בעצם שמייצר את התאים החדשים, אז יש גם כל מיני טיפולים תרופתיים שגם הם פוגעים בייצור הזה של החומרים במוח, שבעצם גורמים למוח לייצר פחות תאים. זה לא אומר שהם הורסים את המוח, זה פשוט המוח מייצר כמות תאים מסוימת, ויש דברים שאנחנו עושים שעוזרים למוח לייצר עוד תאים, שזה טוב, ויש דברים שאנחנו עושים שגורמים למוח לייצר פחות תאים.
אז יש טיפולים תרופתיים שגם הם גורמים לחלק הזה במוח לייצר פחות תאים. לדוגמה כימותרפיה. ולכן, לדוגמה אצל אנשים שהם חולי סרטן, לפעמים זה קורה שגם אחרי שמסיימים את הטיפולים של הכימותרפיה, באמת מחלימים מהסרטן, עדיין נשאר התסמינים של הדיכאון, אף על פי שהחולה החלים, הוא אמור להיות בהיי, בשמחה, בהתרגשות, אבל יהיה לו עדיין את התסמינים של הדיכאון, הוא עדיין ירגיש דיכאון, וזה בגלל החלק הזה במוח, אז צריך פשוט לעזור לו לשקם את החלק הזה במוח, בעיקר פעילות ספורטיבית, אגב כדורים פסיכיאטריים גם יכולים לעזור, וככה עוד כל מיני דברים שעוזרים להתאזן חזרה ולצאת מהדבר הזה. עוד דבר שיכול לגרום לדיכאון זה בעצם שהדיכאון נגרם עקב משהו ספציפי שאנחנו חווים בחיים שלנו. בעצם זה יכול להיות לדוגמה משבר מאוד מאוד קשה שאנחנו עוברים ואנחנו חווים דיכאון בגלל המשבר הזה. לא צריך לטפל בדיכאון ספציפית, להתייחס ספציפית לדיכאון, אלא צריך להתייחס למשבר, בעצם לפתור את המשבר. כשמשבר ייפתר, גם הדיכאון ייפתר. לדוגמה יכול להיות דיכאון למשך תקופה מסוימת, נגיד באדם יש לו מבחן מאוד מאוד חשוב שהוא הולך לעשות, וככל שהמבחן מתקרב הוא שוקע יותר ויותר ויותר בדיכאון בגלל המבחן. ברגע שהתקופה הזאת של המבחן תסתיים, הוא יעבור את המבחן, יסיים, זה ימשיך הלאה, כנראה שגם הדיכאון יחלוף. אז פשוט זה מגיע לתקופה, צריך לפתור את זה. לפעמים זה גם מגיע כתוצאה ממשהו מסוים. לדוגמה, חרדות. ואדם שסובל מחרדות, וסובל מחרדות לאורך תקופה ארוכה, וכבר ממש ממש קשה לו עם החרדות האלה, זה כבר ממש מתיש אותו. הוא מרגיש שהחיים קשים, החיים הם סבל ממש. הוא כבר מיואש, כבר לא תקווה, הוא כנראה עשוי לפתח גם דיכאון. לא צריך לטפל במקרה הזה בדיכאון ספציפית, למקד את כל הטיפול בדיכאון, אלא צריך לטפל בחרדות. ברגע שהחרדות יטופלו, גם הדיכאון יטופל. אנחנו כבר לא נהיה בדיכאון, כבר לא יהיו את החרדות, אנחנו כבר לא נרגיש שהחיים קשים, אנחנו כבר לא סובלים, אנחנו כבר נהיה יותר בטוב. אז במקרה הזה זה באמת דיכאון שמתפתח כתוצאה משהו מסוים, אז צריך לטפל בחרדות. לא בדיכאון, אמרתי בתחילת הסרטון, פסיכותרפיה לדיכאון וכו', אבל אם זה נגיד דיכאון שמתפתח בגלל הקושי שאנחנו סובלים ממש בחיים שלנו כרגע בגלל החרדות, לדוגמה, אנחנו צריכים לטפל בחרדות. אם לדוגמה זה מאיזושהי טראומה שעברנו, אנחנו צריכים לטפל בטראומה. אם זה מכל דבר, אנחנו רואים כרגע איזשהו משבר בחיים שלנו, צריך לטפל במשבר בחיים שלנו וזה יפתור את הדיכאון. אנחנו יכולים גם לחוות דיכאון עקב אובדן. אובדן של אדם קרוב, זה יכול להיות אובדן, באמת ככה מדובר במוות של מישהו שאנחנו מאוד אוהבים שנפטר, זה יכול להיות גם בפרידה, גירושים, פרידה מבן זוג, אובדן בעצם זה לא רק מוות, זה גם יכול להיות בעצם פרידה, אנחנו מאבדים משהו שהיה לנו מאוד חשוב ויקר לנו, ואין לנו אותו יותר בחיים שלנו, וזה יכול לגרום לנו לדיכאון. מקרה כזה לפנות לטיפולי פסיכותרפיה ולעשות תהליך אובדן, בעצם להיפרד מהדבר הזה, להיפרד מהדבר הטוב הזה שהיה חלק מהחיים שלי, ועכשיו אני בדיכאון כי אין לי אותו יותר, אז לעשות תהליך של אובדן, בעיקר לאנשים שעברו ככה איזשהו אובדן השנה, או בשנתיים האחרונות, וככה עדיין מרגישים איזה שהם תסמינים של דיכאון מאז, ללכת ולעשות תהליך של אובדן, בטיפול שנקרא פסיכותרפיה, זה טיפולי שיחות. ויכול להיות גם דיכאון שנוצר עקב הפער, כמו שאמרתי בהתחלה, בין מי שאנחנו רוצים להיות לבין מי שאנחנו היום. בין מי שחלמנו שנהיה לבין מה שקורה היום. חלמתי שבגיל 25 כבר יהיה לי מיליון שקל בבנק, ואני כבר בן 25 ואין לי עדיין אפילו עבודה, אין לי מיליון בבנק, אני עובדת באיזושהי עבודה זמנית, אני לא הגעתי למעמד, אני ככה לא איזה, אני לא מנכ"ל גוגל, חשבתי שאני כבר מנכ"ל גוגל וזה לא קרה. אז כאילו מתנפצת לנו התקווה, ואנחנו מתחילים להתייאש, ואנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לוותר על החלומות שלנו, ולהתגמש, ולהתפשר, ואנחנו כל כך מפחדים מהדבר הזה להתפשר, אוי לא רוצים להתפשר, ואז זה יכול לפתח אצלנו דיכאון. במקרה כזה אנחנו צריכים להבין בעצם מה הפער הזה, ולגשר עליו, לחבר אותו. תהליכים של התפתחות אישית יכולים מאוד לעזור, יש נגיד כל מיני סדנאות, כמו סדנאות של המדיקיישן, תעשו בגוגל, ספרים של התפתחות אישית, טיפולים, יש NLP, יש כל מיני דברים בעצם שמתעסקים בהתפתחות אישית, וגם פסיכותרפיה יכול לעזור פה. תראו מה יותר מתחבר לכם. כל העניין הזה שהתפתחות אישית זה הרבה יותר מודרני, נגיד ככה,
ולפעמים יש אנשים שהם צריכים יותר את הקלאסית, הפסיכותרפיה, את השיחה, על לשחרר את הרגש, לדבר על איפה רציתי להיות, מה רציתי, יותר לדבר. בכללי אפשר גם לשלב את שניהם, זה יכול להיות מעולה. דיכאון יכול להיגרם באמת מכל מיני דברים, צריך להבין ממה זה נגרם ולטפל בזה. נקודתית בעצם לטפל בדבר שגורם לדיכאון. בכללי אם אתם חושבים יש לכם דיכאון, כן, לא, תקשו לפסיכיאטר שיבחן אתכם. טיפולי שיחות אתם יכולים לעשות עם פסיכולוג או בטיפולים שנקראים פסיכותרפיה. בשביל לעשות פסיכותרפיה לא צריך להיות פסיכולוג, יש גם עובדים סוציאליים לדוגמה שעושים טיפולי פסיכותרפיה. מה שחשוב זה למצוא מטפלת שיש לכם חיבור טוב איתו, שאתם סומכים עליו, שהוא מרגיש לכם מקצועי, שהוא מרגיש לכם אמין, שאתם מרגישים שאתם יכולים לסמוך עליו שהוא יעזור לכם. יש לי פלייליסט שלם על איך למצוא מטפל שיעזור לכם, איך למצוא טיפול טוב שמתאים לכם, אתם יכולים לעבור עליו, ואני מקווה שתמצאו את המטפל ואת הטיפול שהכי נכון לכם, זה ממש מה שחשוב. וגם כמובן לעשות את הבדיקות שייעצתי עליהן, ובנוסף לעשות גם בדיקות של אנמיה, בעיקר לנשים, וב-12 ולבדוק לגבי חומצה פולית. יש לי על זה בנפרד, על כל מיני בדיקות רפואיות שכדאי לעשות, אצלי ביוטיוב, תיכנסו ותראו, זה ממש חשוב. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ונתן לכם את המידע שהייתם צריכים. אם כן, תלחצו לייק כדי שהסרטון הזה יגיע לעוד אנשים שצריכים את המידע הזה עכשיו, אנשים במוצב שלכם. אם יש לכם איזשהם שאלות, תרשמו לי כאן למטה בתגובות, אני ממש אשמח לענות לכם. ואם עדיין לא לחצתם יירשם כמנוי, לחצו עכשיו יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!